מעכשיו גם בנייד. יאללה מתחילים. הנה מנפורד. מולואקו חוסה, מתגלגל, מקבל ונועץ גם הוא. את זה אי אפשר לחסוך. רייט פיקן רול, ואז הוא מגיע כמו שור. מאמי, אין סי כבר עם... גוט. ארבע שניות לזרוק, מוסר דווקא לג'יקובן בראון, עכשיו מתפרצת בצד השני, זה ארבעה מול שניים, הכדור הולך לברטימור, לעוד לאב, שוויון. בית ספר למתפרצת זה ברטימור, כמובן שגם המסירה נהדרת. אחרון, אומר לנו אורי סביר, לחסום ארבע פעמים לפני אמצע הרבע הראשון היה... הנה, גם ג'יקובן בראון נכנס לרשימה, היה מי? שון ג'יימס. שוב טיילר ביי, אלון וואקו, זה קשה, זה צפוף, ביוקנן, עם הלוח. איזה סל קשה. ביי. מנציל את הכדור הזה טוב. מהלך יפה שלו, שחקן גבוה. ביי, משאיר את זה לקופר. תימור קרוב אליו, קופר נותן לטיילר. ביי! וואו. הנה מנפורד מצד שמאל, צריך להראות את עצמו, צריך להראות את עצמו יותר ממה שהוא הראה. ולחזור, זה מאוחר, טיילר ביי עם הייתה פשוט. שתי דקות ראשונות ברבע הראשון, קיבלתי את הנעיצה הראשונה של ביי, שתי דקות. משחק מאוד אנמי לשק ביוקנן. מיינסי! הכל הולך למיינסי עכשיו. ג'קובן בראון, גינת פנים מימין, הולך לסקה שמאלה למנפורד. יופי לאונואקו! מתרומם ומנחית. מהתרגיל הזה, מהאליופ הזה. הנה אדם אריאל. תכף ברטימור ייכנס. מקרי! כל כך פנוי בתוך הצבע. מסירות למקרי. הנה אחת מהם להטבעה. יוצא מן הצבע, מקרי. מה עושים? אמא, החוצה. הולך לשלשה. ג'ורדן מקרי! שבע נקודות ברבע. וואו, איזה סטפ בק. מול אונואקו, לוקח אותו לסל, לא יכול לזרוק, בקושי יכול למסור. מיינסי חייב לזרוק בסוף שעון. צף לשניים! איזה סל ענק. סל ענק. שוויון רודף שוויון. הנה הורד עכשיו. חצי יור אוסף. מיינסי מדביק עוד חסימה לאוסף. ובצד השני רוני הראל. עם הפאול. ועם השניים. קופר נדבק אליו, חמש לסוף ההתקפה, מקרי קרוס אובר, מקרי לגינת, חייב לזרוק, עושה זאת בזמן, עם הלוח! תומר גינה! לוינסון לא יכול לזרוק, סוף שעון, הראל צריך לאלתר, שש לזרוק עכשיו, רק ארבע, הראל, לשלשה! בואו! יו! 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 וזה הלא יציב? אונואקו עכשיו, גינת רוצה להחזיר בשלשה, תומר גינת! מאותה בלטה של מקודם! ומי מסר לו מקודם? שתיים הפרש, הפועל תל אביב, בדרמה הזאת, 100 שניות לסיום. שוב הראל, שוב מרים שלשה על אונואקו, וקולע גם אותה! דקה 25 לסוף, מקרי לא יכול לזרוק, גינת חודר, מוציא לעוד שלשה, פעם של מנפורד, זה גם כאן מבין! מה קורה פה גור? אני לא מפריע לך. דקה 14 לסוף, מי בא לקבל בלבן? מיינסי, עם ההטייה, עם הסיבוב, עם השניים, הוא גם הולך אל הקו! אם אין שלשות, אז יש פאול וסל. כן, חייב להיות מהלך של שלוש נקודות. קופר כל הדרך, מחטיא, אבל רזן עכשיו! שוויון 90. די-ג'יי קופר, 8 שניות. קופר, 7 שניות. ברטימור חוטף לו! הכדור הזה הולך למנפורד, וגם הוא מאבד. תומר גינת יכול לנצח את המשחק הזה! לא מצליח! כמובן שהעניין הזה הוא נכון, על אחת כמה וכמה... שמיינסי עם 5 עבירות. הופ, 2 הכי מהירות שהיו. כמעט. שעון ה-24 לא הספיק לזוז. נתקע שם ברז אדם. זהו תימור, למקרי, לשלוש, לתחתית של הרשת! פועל תל אביב פותחת נהדר את הערכה. וצריך לקום, קופר כמעט חוטף למנפורד. פועל תל אביב יכולה עכשיו לייצר איזושהי בריחה, מייצרת עם מנפורד, זה סגמן של אלעד חסין. שופטים אומרים שחקו. למה? כי זה מין פלקשן בלי שליטה או משהו כזה. רז אדם! איך הוא שם את כתף שמאל? תראה, בלי שאנחנו שמים... אבל הוא 31. זהו.
ויותר. כן. אדם מולו. לוקח אותו לסל. סל לשתיים. איזה סל מטורף. מקרי. לא מקבל. אולוואקו כן. נותן את זה למנפורד. חופשי לשלשה מהפינה. בוודאי. זה לא יאומן. דייבייר, מנפורד, שלשות במאני טיים. זה כבר נהיה שנייה וחצי הבדל בין השעונים. רוני הראל הולך מהר לדנק. מחדיר את הלב. שני פוזשנים. חמש הפרש. קופר ממהר. המשחק הזה בעוד שתי שניות. וקריי כבר לא זורק. זהו זה. 102, הפועל תל אביב. 97, נס ציונה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.